טוב, אז מה קורה יוטיוב? האם נראה לכם איך לשים שירים בעברית ב-GTA, באנגלית אתם בוחרים ב-ViceCity. נכנסים לתיקייה של ה-ViceCity, MP3. הנה, עכשיו לא יהיה לכם את כל השירים, זה שירים שאני שמתי. עכשיו תמחקו את כל מי שיש בתיקייה, שיהיה תיקייה ריקה. הנה, תיקייה ריקה. אנחנו ניקח את זה, ניכנס לתיקייה של השירים. לי יש תיקייה של השירים, לא יודע אם לכם יש. ונשים שירים. נגיד אני לא רוצה את השיר לב רצוי, נגיד אני לא אוהב, כי אני לא הכי אוהב את זה. לא בא לי את זה, אז גם אני יכול למחוק, זה לא ישנה. לא בא לי את הדבר הזה, יופי. עכשיו, מה? עכשיו, בעיה קטנה. כנסו עוד פעם. כנראה, עשיתי כאן משהו לא נכון. MP3. תקחו את זה. העתק. הדבק. טוב, אחד הדבק. אתם יכולים לצאת. כמו שאמרתי בהתחלה, תמחקו הכל. אחרי זה שימו את השירים שבא לכם. ניכנס ל-GTA ViceCity. יכול להיות שלא תראו בו טוב כל כך. כן, אתם לא רואים טוב. אתם רואים בטח רק בחלק למעלה. טוב, לא משנה, זה רק להדגמה. הנה. I poked my head out of the gutter for 1 freaking second and big shovel shit in my face. Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out. טוב, ניכנס נגיד להפנוע הראשוני, ולמעלה נלחץ R, שיר אחר, בא לי שיר אחר, R, עד שמגיעים ל-MP3. הנה, MP3 פלייר. עכשיו, זה שיר ששמתי. זה השיר ששמתי, מג'יק אני חושב קוראים לו. מה? למה זה הפסיק? שנייה. למה אין כאן שירים באותה זה? טוב, בוא נחליף רגע אותו. עד שתגיעו ל-MP3. הנה, MP3 פלייר. הנה. זה שיר שאני שמתי. אם תסתכלו, כן, אם יצא לי שיר בעברית, אז יהיה לי הוכחה. לא, בטעות החלפתי. R. הנה MP3. טוב, עד שיש שיר בעברית, אני רוצה להגיד לכם משהו. בזמן שלא צילמתי, אני אגיד לכם יותר נכון למה לא צילמתי. היה לי עבודה, וזה ממש ארוך, שלא היה לי אפילו זמן לשבת לראות טלוויזיה. וברגע שסיימתי, אז עכשיו זה סרט פיצוי, כי זה באמת די מגניב. אני חושב שזה מגיע לכם, כי זה ממש מגניב. תראו איך זה יהיה שירים בעברית ב-ViceCity שנוצר בכלל לא יודע איפה, בסין, אני יודע.
שזה די מגניב, אז say yes, משהו כזה קוראים לזה. טוב, נחכה, או שנעבור אוטו. הנה, האוטו הזה. אפילו שיש בצד אוטו. MP3. לא יודע. טוב, נחכה. טוב. מה שאומר לי שהם היו צריכים לתקן בווייסיטי שהוא ידע לשחות. הנה. עוד מעט מסתיים השיר, אני חושב. בדבט. לזה קוראים מג'יק. זה מה ששמתי, תסתכלו בהתחלה. וזהו. אז איך אומרים? יאללה ביי.